לורל והרדי בפרק החללית. תזכור סטנלי, חללית נקייה היא חללית שמחה. הנה הגענו, בסיס השילוח, חללית מספר 3 מימין. אנחנו חייבים לנקות את החללית לקראת ההמראה של המחר. כן, אולי, אבל איך נגיע לקצה החללית? פשוט מאוד, בעזרת החבל הזה אתה צריך פשוט למשוך ולהעלות אותי. רעיון נהדר! מוכן? קדימה סטנלי, למעלה. מאיפה אתחיל לנקות? שכחתי את המים והסבון. סטנלי, תביא לי את המים והסבון. 100%. הנה אדלי. אולי, איפה אתה אולי? איפה אתה? זה ממש מרגש. אף פעם לא ראיתי חללית מבפנים. תזכור סטנלי, יש כאן ציוד עדין ויקר מאוד. תיזהר לא לגעת בשום דבר. בחיי, הכל נראה כל כך מסקרן. מעניין מה הכפתור הזה עושה כשלוחצים עליו. אתה חייב לגעת בכל דבר. אני מצטער. טוב, לפחות מזל שלא התפוצצנו. ועכשיו, ייזהר שלא להיכנס לצרות, בסדר? אני אגמור מבחוץ ואתה תעבוד מבפנים. אוי ובוי, אנחנו בשמיים! סטנלי! כן? מה קרה? שוב עשית את זה? מתי כבר תלמד? סטנלי, תיכנס כבר פנימה! תודה רבה. תשכח מזה. עכשיו אתה צריך לזכור על איזה כפתור לחצת וללחוץ עליו פעם נוספת כדי לחזור לאדמה. אבל כל הכפתורים נראים לי אותו דבר. אולי זה? זכור את זה סטנלי, תלחץ על הכפתור. אני מצטער, אולי. אתה תמיד מצטער. מה נעשה עכשיו? אנחנו לכודים בחלל ויש לי פחד גבהים. אנחנו יכולים להישאר תקועים כאן לעולמים. באמת? זה נורא? לא. חכה סטנלי, הסתכל. תקלה במנוע. אני אטפל בבעיה. בוא סטנלי, נצא החוצה ונראה מה קרה. רעיון טוב מאוד. אני אחכה לך פה למקרה שתצטרך אותי. אני צריך אותך בחוץ. אני רואה מה הבעיה. תעביר לי את המברק סטנלי. תיכנס פנימה עכשיו וכשאני אגיד לך תפעיל את המנוע. כוכבון קטן נתקע בתוך המפלט. מעניין. נפתרה הבעיה. אוקיי סטנלי, תפעיל את המנוע. 100%. הנה, עכשיו אני זוכר, זה היה הכפתור שלחצתי עליו. זה עובד! יוהו! אולי! המנוע עובד! אולי! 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 שמעת מה אמרתי? שמעתי מה שאמרת, חללית בדרכה לאדמה בלעדינו. סטנלי. אני לא רוצה להישאר על הירח. תשתוק ותנסה לתפוס טרמפ.